אני רוצה לקדם את הצמצום בפערים בחברה הישראלי. אני רוצה להיאבק בשחיתות, אני רוצה לקדם את חופש המידע ואת השקיפות השלטונית. אני רוצה לגרום לאנשים שתהיה להם יותר רווחה פה ויותר צדק. ומאוד מאוד מקווה שיפרוץ פה שלום. מיקי רוזנטל. מפלגת העבודה יכולה לעשות את השינוי סוף כל סוף, להפוך את המדינה הזאת לצודקת יותר, שוויונית יותר ובעיקר אנושית.